שלי, מה שלומכם? תגידו, מה שוקל יותר? קילו נוצות או קילו ברזל? מכירים את הבדיחה, אה? שניהם שוקלים קילו. אבל מה יותר רך וגמיש? פלסטלינה או ברזל? היום נסענו עד לעמק יזרעאל, ליישוב מולדת, כדי לפגוש ילד שאבא שלו עובד עם ברזל. בוקר טוב. שלום, קוראים לי כפיר, אני בן 9, אני גר ביישוב מולדת, ואבא שלי הוא חרש ברזל. אני איתי, אבא של כפיר, ואני עוסק בחרושת ברזל בסגנון אמנותי. כפיר, אתה מוכן לצאת לעבודה? כן, בטח. טוב, אז צריך לשים בגדים. בוא נלך. יש כמה כלים בסיסיים. נכון. יש שאיתו נותנים את המכות, האש שאיתה מרתחים את הברזל. כשאנחנו מחממים את הברזל, הוא משנה את התכונות שלו לגמרי, מחומר מאוד קשה וקר לחומר רך וחם. אם מכניסים מספיק חום לחומר מסוים, הוא יכול להתרכך. כמו לב, מחממים את הלב, גם לב סגור וקשה, הופך להיות חם ואוהב. יותר מכל דבר אחר, כשכפיר בא איתי לבית המלאכה, חשוב לי שהוא יחזור הביתה בריא ומתוק כמו שבא. אני דואג לו, דבר ראשון, לאמצעי מיגון. משקפי מגן, אוזניות, על הידיים, כפפות. אבא שלי, לפני כל משימה, הוא נותן לי לעשות את זה בפלסטלינה. זה עוזר לי להבין מה אנחנו נעשה. המשימה הראשונה שאבא שלי נתן לי לעשות קונוס. כזה שפיץ, כמו חנית. אתה מוכן? כן. תחזיק את הפטיש בשתי ידיים. תן. ראית באיזה מהירות הברזל יתקרר? ברזל הוא דבר קשה וחזק. בשביל שהוא יהיה מאוד רך, צריך לחמם אותו. יפה מאוד. מה, כבר התעייפת כפירי ואנחנו רק התחלנו. כשמחממים ברזל, זה ממש מגניב. הוא נהיה כמו פלסטלינה. אחרי שיודעים איך לשנות לברזל צורה בעזרת חום, השמיים הם הגבול. אפשר לעשות הכל. פלסטי ואלסטי. הברזל הוא חומר אלסטי. כשאני מכופף אותו, הוא שואף לחזור לצורה שלו. לעומת זאת, הפלסטלינה היא חומר פלסטי. כשאני משנה לה את הצורה, היא משתנה. אנחנו שואפים להפוך את הברזל מחומר אלסטי לחומר פלסטי. זה מה שנקרא להכות על הברזל שהוא חם. טוב מאוד, חזק. זה כמו חנית. המשימה השנייה היא להפוך את כלי הנשק הזה לכלי של שלום. בצד השני של הברזל עם הקונוס עשינו כפית. ככה אנחנו הולכים לעשות. תראה, בדיוק כאלה מכות, ממוקדות וחזקות. אנחנו צריכים להגיע לטמפרטורה הנכונה, וזה אני יודע לפי הצבע של החומר. וחיטטו חרבותם לעיתים, זה אומר לקחת חרב, שזה פלדה קשה וקטלנית, ובעצם להפוך אותה לעץ שמשמש לחקלאות ולחפירה. העבודה בחרשות ברזל בשיטה מסורתית היא כזאת שאי אפשר לחזור על אותו מוצר בדיוק פעמיים. איתי הוא חרש ברזל בצורה מסורתית. השכנים שלו עובדים קצת אחרת. אחד מכופף ברזל לצורכי בניין והשני עיבוד שבבי. אפילו עם מחשב. בואו תראו. יש לי היום עזרה מאוד מאוד משמעותית בבית המלאכה. כפיר בא לעזור לי לעבוד. אנחנו עבדנו בצורה אחת, אבל יש כל מיני אפשרויות לעבד בהם ברזל. זאת מכונה של עיבוד שבבי. עבודה מאוד מאוד מדויקת. כפירי, אתה רואה? זה המוצר המוגמר. רגע, מה שמשפריץ כאן זה חלב. כן, זה תחליף שמקרר כל הזמן את הלהב של המכונה. זה כל מיני חלקים שהם בעצם משמשים לתעשייה. תודה רבה, דוד. תודה רבה. פה גם עובדים עם ברזל, אבל פה זה סיפור אחר לגמרי. בוא כפירי, תשים לב איפה אתה דורך. פה במקום הזה לוקחים מוטות של ברזל ישרים ומכופפים אותם לכל מיני צורות כדי לאבד את הברזל לבניין. מכניסים את הברזל דרך הסלילים הגדולים האלה לתוך המכונה והיא יוצרת את הצורות. יש המון ברזל בעולם. כמעט 30% מכדור הארץ מלא בברזל. מפתח, כפית, סכין, מכונת כביסה,
ברז, מפתחות של אוטו, כסף. היסודות של הבניין שלנו עשויים מברזל. סיכות רגילות, סיכות טיק-טק, ואפילו הקליפס הזה. תבדקו מה סביבכם עשוי ברזל עכשיו. אם זה רק להכות בברזל שהוא חם, כן. למה צריך כל כך הרבה כלים? עם כל כלי עושים דבר אחר. פטישים, שאיתם אנחנו עושים צורות, גרזנים, שאיתם אנחנו חותכים את הברזל, ודרנים, שאיתם אנחנו עושים חורים בברזל. אתה מדגים יפה. אתם יודעים מתי הברזל מוזכר בפעם הראשונה בתורה? כבר בפרק ד' בספר בראשית. כן, כן, כל כך מוקדם. וצילה גם היא ילדה את תובל קין, לוטש כל חורש נחושת וברזל. עכשיו זה זמן לעשות משימה אמיתית. אתה מוכן למשימה אמיתית? כן! אנו בפינת החי של המושב מולדת. לכאן כפיר ואיתי הולכים להגיע כדי לשפץ כאן פסל ישן מברזל. בוקר טוב איתי. שמענו שהציורים כבר מוכנים. הציורים מוכנים, אספנו אותם. כל הציפורים להירגע, אני אסביר מיד מה קורה פה. כפיר ואיתי נפגשים עם ליטל שמזמינה מהם עבודה. הילדים ציירו ציפורים על נייר, והם הולכים לעשות אותם מברזל ולהוסיף אותם לפסל הקיים. זה אולי מתאים לברזל. נראה לי שיהיה קשה מאוד לעשות את זה עם העיקרום רגליים. הטווס הזה ייקח מלא זמן. אתה צודק, זה באמת ציור מאוד מאוד יפה והוא מאוד מורכב. איפה יהיה הכי מתאים לשים אותו? נשים או כאן באזור הזה, כן. או כאן באזור הזה. מה אתה חושב? אני הייתי ממליץ להציב את הפסל מעבר לגשר, בפינה. כי כך גם אפשר יהיה לראות את כל הפינה, כי סך הכל המוקד של כל המקום הזה הוא החיות. כפירי, תודה רבה שבאת. אנחנו מאוד מקווים ויצא לנו משהו שיעזור לקשט פה את האזור של הבריכת ברווזים. שבנו מפינת החי אל בית המלאכה. עכשיו כפיר צריך לעשות עבודה אמיתית. מה צריך לעשות? עוצר. לפני שניגשים לעבודה, חייבים לתכנן. בואו נחבר כמה מהציורים האלה שעשו. אנחנו נשים נגיד כאן. זה כאן. אהבתי מאוד את ההבחנות הדקות והיפות של כפיר לגבי כל ציפור וגם את הראייה הכוללת שלו. אני חושב מעבירים לכאן, וזהו. עכשיו בוא תראה מה אנחנו עושים. יש לנו פה ציורים של הילדים. מתוכם אנחנו ניקח עכשיו אחד, נהפוך אותו מציור לפסל של ברזל. אני אומר, לוקחים קודם את זה. רעיון מעולה. התפקיד שלי היה לגזור את הניירות לציפורי נייר ולצייר את זה על הפח. יפה מאוד, כפיר. מצוין. כפירי, עשית פשוט עבודה נפלאה. פלזמה זה מכשיר גאוני. הוא חותך את הברזל בקלות באמצעות חשמל ואוויר. יפה מאוד, כל הכבוד. פירוש, אתה רוצה לעבוד קצת עם הפלזמה? מה, באמת? כן. כן! זה ממש היה הפתעה. זו פעם ראשונה שנותנים לי לחתוך בפלזמה כזאת מסוכנת ואמיתית. כפיר תמיד מתרגש לעשות את זה, יש ניצוצות באוויר. למרות שזה מאוד מאוד מסוכן, החלטתי בהשגחה צמודה לתת לו להתנסות ולחתוך בפעם הראשונה. העבודה בפלזמה הייתה ממש כיפית. מצוין. העבודה של אבא שלי מאוד קשה. כפירצ'וק, בוא נחזור לעבודה. אחרי שחתכנו עם הפלזמה, נוצרים פה גרדים כאלה. הסיגים האלה יכולים לעוף, ואנחנו צריכים להגן על העיניים. נהדר. עוד. מעולה. בעבודה של אבא, אני ואח שלי הכנו חילזון, כפית, שבלול, חוד, קלשון, ראש של פטיש וכל מיני דברים כאלה. פנטסטי. ואת זה אנחנו שמים מולו. השלב הבא הוא לקחת את הציפורים שעפות להם בשמיים. תראו איזה יופי. זה נראה ממש אמיתי. כאילו הם באמת שוחים באגם. אתה רואה את המוט הזה כמה שהוא עבה? אתה הולך לכופף אותו. תתרכז רגע, אנחנו עובדים עם אש. אתה מבין? מה ההבדל עכשיו בין האלסטיות, בין הקושי של הפלדה בהתחלה, ובין הרכות שלה כשאנחנו מחממים עם האש? תנשור. 3, 4. יפה מאוד. אפשר לקחת כל מוצר ברזל ולעשות בו שימוש חוזר. עכשיו תיגע.
זה חם? זה קר. מתאים בדיוק כמו שרצינו. העבודה בברזל היא מאוד מהנה, אבל מצד שני היא גם מסוכנת. כשאני מרתך יש הבזק של אור מאוד מאוד חזק, אסור להסתכל, בסדר? כל פעם שאבא שלי ריתך, הוא יקפיד שאני אעצום עיניים, כי זה מאוד דורס את הראייה. פירי, אתה מוכן? אפשר לפתל ברזל, לעקם ברזל, לחתוך ברזל ולחשל ברזל. אתה רוצה? כן. ואת כל הדברים האלה אבא שלי עושה. נהדר, כפירי, אתה יכול לפקוח עיניים. כפיר, שהוא רק נולד, אז זה עשה לי איזושהי תחושה פנימית מאוד מיוחדת. אני מאוד מאוד התרגשתי, זה היה הילד הראשון שלי, והוא למעשה היה הטריגר או הנקודה שבה אני החלטתי לעשות איזשהו שינוי בחיים שלי ולפתוח את בית המלאכה. למה אתה עובד דווקא בברזל? יש עוד מיליון עבודות אחרות. נכון. אני אוהב לעבוד עם הידיים, אני אוהב לעצב דברים וליצור דברים מיוחדים. כל חומר יש לו תכונה מיוחדת, אבל איפשהו נטיית הלב שלי הלכה לכיוון החומר הזה. חזק. הגיע הזמן המסמור. תחזיק בשתי ידיים. כן. מה הציפור אוכלת? תולעת. יפה. המקור של הציפור, שהוא פתוח, כמו איזה גוזל כזה שרוצה לאכול, הוא רעב עכשיו. אז ניתן לו תולעת. כל משימה שאני עושה עם כפיר, דבר ראשון, אני והוא מנסים להבין בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות. מעולה, עצור. זה קשה קצת, אה? מוכן? תן. אני רוצה שאתה בעצמך תפתל את התולעת. אתה צריך הרבה סבלנות, להיות ככה מאוד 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 ערני. בסדר? כי אנחנו עובדים עם האש והיא קרובה לך. בסדר? כן! וזה כמו כאילו יש לכם נחש, אתם לוקחים את היד ומפתלים אותו. זה כיף מאוד. איזה יופי. הסוף? התוצאה בסוף הייתה מאוד מאוד דומה לתולעת. כפיר הפתיע אותי ממש. הוא ממש חי את התנועה של פיתול הזנב. איזה יופי, הבנת? עצור. נהדר. אז כמו שראינו, ברזל אפשר לחתוך, אפשר לכופף, אבל אחת הפעולות היצירתיות ביותר שניתן לעשות בברזל היא פיתול. הכיפוף של הכנפיים ושל הזנב וזה שהציפור תהיה תלויה נותן בסופו של דבר את התחושה כאילו הציפור ממש עפה. תחשבו שאתם מכופפים ברזל ככה בשתי ידיים חשופות בלי כלום. זה קשה, נכון? אז אם אתם תדעו שאם אתם מרתחים את זה לחום של 1000 עד 1300 מעלות, אתם תוכלו לכופף את זה בקלות בשתי שניות ככה. לא לעזוב את הציפור בשום מצב. הדבר שהכי אהבתי לעשות היום, לקפל את כל הדברים, כמו את התולעת ואת הכנפיים של הציפור. זה ממש יפה, ממש קשה לעשות, אבל יוצא טוב. תראו, חי. ראיתם פעם ציפור מברזל עפה? זהו, סיימנו כמעט את כל השלבים. נשאר עוד שלב אחד, לחבר את כל הפסלים האלה שעשינו במהלך היום לידי פסל אחד. להפוך את זה מציור לברזל, זה ממש ליצור. רציתי להעביר בתחושה של תעופה. הייתם מאמינים שהדבר הזה יהפוך להיות אחר כך זה? אנחנו סיימנו את העבודה, אבל עכשיו הילדים בפינת החי יצבעו את הציפורים שהם ציירו. עבדנו קשה מאוד, אבל ברגע שעומדים ליד הפסל הזה, ורואים שכל זה עשינו היום, כזה מרשים, זה נותן סיפוק מאוד גדול, ומרגישים שממש שווה לעשות את זה. כפירי הוא ילד בן 9, הוא קטן, הפטיש שלו קטן בהתאם. כמות המאמץ שנדרשת ממנו היא מטורפת לגילו. לא ידעתי אם הוא יוכל לעמוד ביום ארוך ועמוס שכזה. עכשיו אני מעריך יותר את העבודה שלו ומבין כמה הוא מתאמץ כל יום, אבל כמה הוא נהנה כל יום. בחו"ל, עסקים כאלה של חרשות ברזל, הם עסקים שעוברים מדור לדור במשך לפעמים מאות שנים. אני לא יודע מה כפיר ירצה לעשות כשהוא יהיה גדול, אבל אין לי ספק שהוא יכול. היום
הוא יום אחד הכיפים עם אבא שלי. כפיר הוא ילד שאני כל כך אוהב. זה הילד הבכור שלי, יש אליו רגשות מאוד מאוד חזקים. אבא שלי הוא האבא הכי טוב בעולם. אז אחרי יום עבודה כזה ארוך, מה אתם אומרים? ברזל הוא חומר קשה כמו שהוא נראה, או שהוא רך כמו בעבודה איתו? גם אנחנו, החברים שלנו, האנשים סביבנו, לפעמים קשים ולפעמים רכים. הכל תלוי רק בנו. להתראות בפעם הבאה, באבא, ליום אחד. ביי חברים שלי. ואל תנסו את זה בבית, אלא אם יש לכם הורה מורשה שיודע לעבוד בברזל.